שלום לכולם, היום אני רוצה להראות לכם הרכבת מריסטמה. אני הולך לקחת את המריסטמה, שזה בעצם ההתפצלות הראשונה של הפפאיה, ולהרכיב רק אותו על פפאיה קיימת. זה פפאיה מזן נדיר שקיים בארץ, פפאיה אדומה, פירות מדהימים, ואני לא יכול לקחת את כל הצמח, אבל כן הרשו לי לקחת את המריסטמה הראשונית. זה טוב לצמח הזה, כי הוא התפצל בעקבות החיתוך. אני הולך לנסות להרכיב את זה אצלי. טוב, אני בחלקה שלי, אחרי שהבאתי את הפפאיה האדומה ריינבואו, שהיא אמורה להיות ריינבואו, מהונדסת גנטית, ואני רוצה להרכיב אותה על עץ פפאיה שקרס לי פה בחורף, והשארתי את הגדם שלו. אז הוא פרץ מאוד יפה, הורדתי את כל הראשים עם הכוח החזק, והורדתי גם את הפירות. אני רוצה כמה שיותר עלים ירוקים כדי שהצמח יעבוד, אבל להוריד פירות שהוא לא ישקיע את הכוח לאנרגיה. אני רוצה שכל הכוח ילך לרוכב הזה, זה יהיה הרוכב שלי. הורדתי לו את כל העלים, השארתי לי מעין סנטימטר של מריסטמה, ואני מחפש ענף מתאים. הנה מצאתי ענף מתאים, ואני חותך פה, בואו נראה אם אתם רואים, חותך בצורה ישרה ומושלמת, מוודא שאין פירות, יש פה פירות, אני לא רוצה שהכוח ילך לפרי. יוצא מפה טונה של פפאין, שזה הנוזל. אני מוודא התאמה, לא 100%, אבל זה מה יש כרגע. הכנתי שתי קיסמים, יש כמה דרכים לתפוס את זה. אני הולך לעבוד עם קיסמים כדי לייצב את זה טוב. זה ממש נקטף לקנה כמה דקות, כי אין לנו הרבה זמן. ומתוך חור של ענף שיצא, אני תוקע קיסם ראשון, כדי שהרכבה לא תזוז ותהיה יציבה. ענף ראשון תפוס, קיסם שני פה לתפוס, אוקיי. אני כן אחתוך תעלה פה כי אני רוצה נקודת עיגון למתיחה נוספת עם הסלוטט. אני צריך להבין את העקרונות, העיקרון הוא שזה יהיה מהודק ותפוס. אני מנסה לקבע כמה שיותר. אוקיי, אז הנה הרוכב שלנו, ואמרתי שכל הפואנטה היא לקבע את זה בצורה חזקה בין הקנה לרוכב. כל הפואנטה שלנו היא לקבע את זה חזק בין הקנה לרוכב, וזה מה שאני עושה, בעצם קושר את זה. אז לא משנה אם זה סלוטייפ או חוט, או חוט נעליים, או חוט תפירה, העיקר שיהיה מגע בין קמביום לקמביום, כדי שימתח ויעדק את ההרכבה, וייצור לי נקודת מגע טובה, ואז הנוזלים של העץ יעברו מהקנה לרוכב, והרוכב שלי לא יתייבש. זה אחד הפקטורים הכי חשובים בהרכבה. הנקודת מגע ונקודת חפיפה. עכשיו תשימו לב, הפפאיה מאבדת מים בשניות. הרוכב הזה נקטף לפני 5 דקות בערך. תוך יום-יומיים אני יודע אם הצלחתי או לא. זה לא אומר שזה יגדל, אבל אם לא הצלחתי, זה יתייבש תוך יום-יומיים. אם לא הרגתי, אז זה קודם כל יישאר חי. זה השלב הראשוני. השלב השניוני זה באמת שזה יגדל. עכשיו אנחנו באמצע הקיץ, בשמש זה 50 מעלות, בצל זה 35 מעלות, זה גם סיונת הגדילה של הפפאיה, אז אם הצלחתי תוך שבוע אני אראה פה כבר עלים חדשים. זהו, הכל מעוגן ומקובע עם טפלון. טפלון, לא סרט הרכבה ולא פרפין. אני טיפה אקצץ את העלים, כי כמה שיש יותר עלים יש יותר עידוי, אוקיי? ואני רוצה שיהיה פחות עידוי, כי אין לה מאיפה לקחת מים עכשיו, היא במצב קריטי.
אז בנוסף לזה שחתכתי את העלים הגדולים, אני מפחית את נוף. ממש חותך לחצי כל עלה, כדי שיהיה פחות עידוי. והכי חשוב זה המריסטמה בפנים, זה העלה הראשוני בפנים. כל עוד הוא חי, יש לה פוטנציאל גדילה. באופן ספונטני, אני חושב מה אני יכול לחסות, שיהיה לחוט. שקית זבל, והשקית נכנסת בדיוק בגודל. כל המטרה שתהיה פה חממה בפנים, שיהיה לך. למה? כי אין מים לצמח, לרוכב שלי יבש. ולכן אני פוטף אותו בשקית כדי שהוא ירגיש שהוא בתוך חממה, וכך הוא יאבד פחות נוזלים. תפוסה. פיקס. הרכבת ראש, הרכבת איחוי, פפאיה, אדומה, ריימבו, מהונדסת גנטית, אצלי בחצר. שיהיה לה המון המון בהצלחה, ואנחנו מגרונום. יאללה ביי. הרכבה שלנו נאבקת על חייה. עוד פעם זה היה מת אחרי יום. אלמלא זה היה בתוך שקית ומורכב ככה יפה. שרב כבד, אוגוסט, והיא בהחלט נאבקת על חייה. זה המאני טיים, יש לה חודש לראות אם היא מצליחה או לא. אני מאמין שיהיה בסדר.